פרשת לך לך, שהדברים יהיו הצלחת כלל ישראל, שהקדוש ברוך הוא ירים קרן ישראל וקרן התורה, ויראינו בקרוב בגאולה השלמה, ויבשרנו בשורות טובות, בשורות ישועות ונחמות. הרב גלינסקי מספר על אחד מראשי ההסתדרות בארץ באותם הימים, יהודי פוקר ומעביר על דת, שהחליט לרחוץ בימה של תל אביב. בעודו רוחץ להנאתו, הוא נקלע למערבולת. והנה הוא נסחף, ולאט לאט מתחיל לשקוע. ולמזלו המציל הבחין בו, ראה אותו. המציל רץ לחסק אל הסירה שלו כדי ללכת ולהציל אותו. כשהוא מגיע אליו, הוא שומע אותו צועק בקול גדול, בחרדה. אני לא חוזר בתשובה, אני לא חוזר בתשובה. טוב, קודם כל הוא העלה אותו על החסקה, הוציאו אותו לחוף, כשחזרה אליו מעט רוחו, הוא נרגע, קצת התאושש, שואל אותו המציל, מה קורה? טוב, אנחנו יודעים שיש גמרא שאומרת במסכת עירובין, שרשעים אפילו על פתחה של גיהנום אינם חוזרים בתשובה. אבל אומר הרב, תשמעו את סוף הסיפור ותבינו מה היה. שואל אותו המציל, נו, מה היה? מה, למה צעקת בהיסטריה שאתה לא חוזר בתשובה באותם הרגעים? מישהו לחץ אותך לחזור בתשובה? אומר לו, אני אספר לך. אני גדלתי בבית דתי, בית של משפחה שמשתייכים לחסידות סלונים. בעוונות הרבים הוא נסחף ונמשך אחרי רוח התקופה באותו הזמן והתפקר. החליט לעזוב את הדת. החליט לעלות עם גרעין חלוצי לארץ ישראל, לייסד איזה קיבוץ בארץ. ולפני שהוא עוזב, האבא אומר לו, בני היקר, ייתכן שאנחנו נפרדים ולא נתראה עוד לעולם. וכפי שאכן היה, אומר אותו האדם, אבל אני מבקש ממך דבר אחד, כך אומר לו האב, יש לי בקשה אליך, לפני שאתה עולה לארץ, לך להיפרד מהרבי. בקש ממנו ברכת הדרך. אומר אותו האדם, האמת שאני כבר לא הייתי קשור לזה, לא הייתי שייך לחצר, לא הייתי קשור לאדמור, אבל איך שאומרים, בקשה האחרונה ממלאים. אני נכנס לרבי, שמתי כיפה על הראש, הרבי ידע בדיוק מי אני, מה הרקע שלי, מה קורה איתי, ואז הוא אומר לי ככה, גדלת כאן, אבל האדם הוא בעל בחירה, ולכן, נסחפת למחוזות אחרים. אומר לו הרבי, אבל דע לך, כלום לא יעזור לך. אתה גדלת כאן, היית בחצר, גדלת במשפחה חסידית, אתה לא תמות בלי תשובה. תדע לך, כשאתה תגיע לרגע האחרון, אתה תעשה תשובה. כך אומר לו האדמו"ר לאותו הפוקר. אומר לו אותו האדם, יצאתי מהחדר של הרבי, תלשתי את הכיפה, ושוב לא שמתי אותה על הראש מאז, וכעת, כשנכנסתי אל הים, ואני הרגשתי שהמערבולת סוחפת אותי למצולות, אומר, הוא נזכר בדברי הרבי, ואז הוא נזכר שהרבי אמר לו שהוא לא יעזוב את העולם בלי לעשות תשובה. אז הוא אמר, אני צעקתי שאני לא חוזר בתשובה, לא חוזר בתשובה, כי זה בטוח יציל אותי, כי הרבי אמר, אני לא ימות בלי לעשות תשובה. אומר הרב, זה סיפור, סיפור שהיה, והאדם ששומע את הסיפור תמה, האם הוא היה מאמין או לא מאמין? זה כופר או מאמין? אם הוא מאמין, למה הוא לא יניח תפילין בבוקר? ואם הוא כופר, למה הוא מאמין כל כך בתפילה של הרבי והברכה וההבטחה, עד שהוא אומר בעצמו, והראיה שניצלתי, הנה הברכה של הרבי התקיימה, שאני לא עוזר את העולם בלי תשובה. לכן צעקתי שאני לא חוזר בתשובה. רבותיי היקרים, הסיפור הזה, הרב גלינסקי מתאר את מה שרבותינו אמרו, ואנחנו נעסוק בזה היום, שלמעשה רבי ירוחם מדבר על זה, רב חיים שמולביץ ועוד צדיקים, היצור האנושי הוא יצור מלא סתירות. ויכולה להיות באדם אמונה, אבל אין סוף לדרגות האמונה. יכול האדם להאמין, ובד בבד הוא יעשה דבר הסותר את האמונה. וכפי שמספרים על אותו גנב שפרץ לאיזה דירה, וכשהוא הגיע לספרייה ורצה להפוך את הספרייה לראות מה יש מאחורה, אולי שם מסתתרים אותם חבילות של שטרות,
את הספרים הוא סידר יפה על השולחן. את כל מה שהיה בבית הוא זרק על הרצפה, אבל את הספרים הוא סידר יפה. או על גנב אחר שנכנס לאיזה דירה ובתוך כדי הפריצה, לפתע הוא רואה תמונתו של בבא סאלי תלויה על הקיר. כנראה שלא היה נעים לו שהצדיק מסתכל עליו, אז הוא פשוט הפך את התמונה עם הפנים לקיר. ככה בבוקר הגיעו בני הבית והם רואים שהתמונה הפוכה, והבינו שכנראה זה עבר במוחו של הגנב. וזו תימה. אז אתה מאמין או לא מאמין? יש לך יראת כבוד מהצדיק או לא? אתה מכבד את הספרים ומצד שני אתה עושה נגד מה שכתוב בספרים. אבל זו לא שאלה, הגמרא כבר אומרת על זה במסכת ברכות. גנב אפו מחתרת רחמי בעי. הגנב על פתח המחתרת, דהיינו לפני שהגנב נכנס ופורץ לבית, הוא נושא תפילה לבורא שיעזור לו שהשוד יעבור בהצלחה ושהוא לא יתפס על ידי המשטרה. וגם כאן, לכאורה זו סתירה שהיא סותרת את עצם המעשה. אם אתה מאמין שהבורא הוא זה שנותן ומשגיח, והוא זה ששומר שלא תתפס, איך אתה עובר על רצונו והולך ועושה מה שהוא אמר שלא לעשות, שהרציבה אותנו בעשרת הדיברות לא תגנור, אלא זהו טבעו של היצור האנושי. ובפרט כאשר הדבר מגיע לאמונה, כפי שנראה היום, זהו דבר שהוא תלוי בדרגות על גבי דרגות, בשכבות על גבי שכבות, ועבודה גדולה היא שהאדם צריך לעבוד כדי להחדיר את האמונה ולהביא אותה לכלל אמונה שלמה וחיי ביטחון שיתקיים בו. ואני בחסדך בטחתי, יגל ליבי בישועתך, לבחור ולחיות חיי אמונה. רבותיי היקרים, פרשת השבוע שלנו פותחת בציווי שבורא עולם מצווה את אברהם אבינו, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. לפי חלק מרבותינו, ככה רמב״ם בפרק ה' במסכת אבות משנה ג', לפי חלק מן הגרסאות בחלוקת המשנה סובר שהניסיון של לך לך הוא היה הניסיון הראשון שבו נתנסה אברהם אבינו. הרמב״ם לא מונה את ניסיון מורכזדים, רבותינו המפרשים עומדים על כך למה לפי הרמב״ם ניסיון אורכזדים הוא לא נמנע באחד מן הניסיונות, השלכת אברהם אבינו לתוך כבשן האש. יש שמבארים, מכיוון שזה לא היה ניסיון לדרגתו של אברהם. הרי אברהם מכיר את בורו בגיל פעות, שאומרים בגיל 3 או בגיל 40. אברהם אבינו כבר הכיר את הבורא וידע מן האמת שיש בורא לבירה, יש מנהיג לבירה ויש בורא לעולם. וממילא כשבאים לאדם שמכיר באמת ואומרים לו או שתתכחש לאמת או שתזרק לכבשן האש, פה אין שאלה, האדם מוכן לתת את כל מה שיש לו כולל את חייו ולא לחיות בשקר. ממילא זה לא היה גדר ניסיון לאברהם אבינו, כך מבארים. אבל כשהבורא אומר לאברהם לך לך מארצך, פה אברהם אבינו נמצא בדילמה. אני עוסק פה בקירוב, אני מביא רבבות ומאות אלפים. הרמב״ם הרי אומר שלאברהם אבינו היו רבבות רבבות מאמינים, ויש ברכה בעמלי. אברהם מגייר את האנשים, שרה מגיירת את הנשים. אומר אברהם לעצמו, אז למה לעזור? למה ללכת? הרי אני עוסק בעבודת השם, יש ברכה בעבודתי, אני מביא חיילים נאמנים להאמין בבורא. ופה מתחיל האדם לשאול, אבל זה סותר את עצם מה שאני עושה. ועם כל זאת אברהם לא שאל. ועם כל זאת אברהם אבינו עליו השלום קם והולך ולא תמע ולא שואל ולא מסתפק. הניסיון האחרון שמונים רבותינו הוא היה הניסיון לך לך אל ארץ המוריה. הניסיון שבו בורא עולם מבקש מאברהם אבינו ללכת ולעקוד את בנו את יצחק. אברהם מקבל את ההוראה כשחיטת בנו יצחק, והוא עושה את זה בשמחה. וישכם אברהם בבוקר ויעקוד את יצחק בנו וכו'. ורבותינו במדרש, מדרש תנחומא, פרשת לך לך, פה אצלנו כותבים שניסיון הראשון כניסיון האחרון. הניסיון האחרון הרי היה לך לך אל ארץ המוריה לעקוד את יצחק. הניסיון הראשון שהיה לך לך מארצך הוא הניסיון שבו הבורא מבקש ממנו לעזוב את ארצו, והוא מבטיח לו הבטחות. לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך, ואומר לו בורא עולם ואעשך לגוי גדול. פה בורא עולם בעצם מבטיח לו שיהיו לו ילדים, ואברכך ואגדלה שמך והיה ברכה. בורא עולם נותן לאברהם אבינו הבטחות וברכות נפלאות.
וכפי שאומר רש"י, לפי שהדרך גורמת משלושה דברים, ממעטת פריה ורבייה, וממעטת את הממון וממעטת את השם, השם מבטיח לו ששלושת הדברים יתקיימו בו, יהיה לו גם בנים, יהיה לו גם ממון לרוב, וגם שמו יתפרסם בכל העולם. והאדם עומד ותמה, אחרי הבטחות כאלו גדולות, אחרי שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, תלך ואני אתן לך בנים, ממון, שם טוב, איך אתה בכלל משווה? איך מעמידים את הניסיון של לך לך מארצך מול הניסיון של לך לך אל ארץ המוריה, לעקוד את יצחק בנו, לשחוט את הבן, את אותו הבן, כי ביצחק יקרא לך זרע שבורא עולם מבטיח לו שממנו יהיה המשכיות, ואותו הילד, לא נולדו לו עדיין ילדים מכיוון שהוא עוד רווק ועוד לא נשא אישה. להשוות את זה לניסיון לך לך מארצך, עד שרבותינו לא יודעים מה גדול ממה. מסתפקים, האם ניסיון העקדה גדול או ניסיון לך לך מארצך גדול, והוא פלא גדול. מה הכוונה? רבותיי היקרים, לפני שניכנס ונבהר את הדברים, בואו ונמשיך ונראה בפרשת השבוע שלנו עוד כמה פסוקים שמדברים על אמונתו של אברהם אבינו. אברהם אבינו יוצא ונלחם מלחמה גדולה, כפי שרבותינו מתארים, לא ניכנס בדברים, דיברנו בזה בשנים עברו. אברהם הולך נלחם נגד ארבעה מלאכים גיבורים, הוא מנצח אותם, ומתפרסם שמו של הבורא ברוך הוא בעולם, נעשה קידוש השם נפלא. ואחר אותם הדברים, אחר הדברים האלה, היה דבר השם אל אברהם במחזה לאמור, אל תירא אברהם, אנוכי מגן לך, שכרך הרבה מאוד. ורש"י אומר שאברהם אבינו היה ירא, אולי הרג נפשות רבות, חפים מפשע, במלחמה גם נהרגים חפים מפשע. אומר לו בורא עולם, אין לך ממה לדאוג, אין לך ממה לחשוש, אתה לא תיענש על אותן נפשות שהרגת. בקיבול שכרך, אולי בזה שהשם הציל אותך, הרי אנחנו יודעים שאדם שעושים לו נס מנקים לו מזכויותיו. אומר לו בורא עולם, שכרך הרבה מאוד, יהיה לך עוד שכר, שכרך גדול. ויאמר אברהם, אדוני אלוהים תיתן, ואנוכי הולך ערירי ובן משק ביתי ודמשק אליעזר. אומר אברהם אבינו לבורא עולם, אין לי ילדים עדיין, לא זכיתי לפרי בטן. ואומר לו הבורא, והנה דבר השם אליו לאמור, לא יירשך זה, אל תדאג, לא דמשק אליעזר עבדך הנאמן הוא זה שיירש אותך, כי אם אשר יצא ממעיך הוא יירשך. אני אביא ממך ילד שיוולד, ואתה תראה שהילד הזה הוא זה שימשיך אותך והוא זה שיירש אותך. ואז בורא עולם עושה מעשה ויוצא אותו החוצה. ורש"י מביא לנו כאן, או לפי פשוטו שהוא הוציא אותו מחוץ לאוהל ואמר לו להביט אל השמיים, או לפי מדרש אגדה שבורא עולם הוציא את אברהם אבינו מעל האטמוספירה, מעל העננים עוד, מעל הכוכבים, ואומר לו בורא עולם, הבט נא השמיימה וספור הכוכבים, אם תוכל לספור אותם. ויאמר לו, כה יהיה זרעך. כמו שאתה לא יכול לספור את הכוכבים ואתה רואה שהם רבים, דע לך, כך יהיו הצאצאים שלך. ופה התורה מסיימת ואומרת, והאמין באדוני ויחשביה לא צדקה. אברהם אבינו מאמין בהשם, מאמין בהבטחה שהקדוש ברוך הוא נתן לו. ורש"י אומר על המקום, מה זה והאמין בהשם? לא שאל לו עוד על זאת. לא ביקש מבורא עולם סימן, לא ביקש מבורא עולם, תביא לי אות שבאמת כך יהיה. וממילא ויחשביה לא צדקה, הקדוש ברוך הוא, אומר רבנו ראשי הקדוש, חשבה לאברהם לזכות ולצדקה על האמונה שהאמין בו. זה הצדקה, הקדוש ברוך הוא כל כך התפעל מהאמונה של אברהם אבינו. אומר לו בורא עולם, אתה מאמין בי על ההבטחה שהבטחתי? ויחשביה לא צדקה. מיד לאחר מכן יש את המעשה, אנחנו יודעים, אם ההתגלות האלוקית שבורא עולם מתגלה אליו באותו מעמד נורא, שהוא לוקח לו עגלה משולשת ועז משולשת ועין משולש, בברית בין הבתרים, והקדוש ברוך הוא אז מבטיח לו את הארץ ואת ירושת הארץ לבניו, אבל כאן כאשר בורא עולם אומר לו,
אני השם משה רוצאתיך מאור קדים לתת לך את הארץ הזאת לרשתה. פה אברהם אבינו כבר לא מסתפק בהבטחה. פה אברהם אבינו אומר לבורא עולם ויאמר אדוני אלוהים במה אדע כי עיר השינה. אני רוצה שתיתן לי לזה ערבונות, תן לי לזה סימן. ובורא עולם עונה לו על כך ואומר לו שהסימן יהיה ברית בין הבתרים. לקחת את העגלה המשולשת, את העז המשולשת ועין משולש, דהיינו שלושה עגלים, שלוש עגלים, ואמר לו לקחת גם כן שלוש עיזים, ועין משולש תור וגוזל, לוותר אותה. ואז אברהם נרדם והשם יראה לו במחזה וכולי, כמו שהתורה מתארת. וכאן האדם עומד ותמה, אז אברהם אבינו מאמין או לא מאמין? אברהם אבינו מאמין שהקדוש ברוך הוא אומר לו שיוולד לו בן, והוא לא שואל סימן. כשהקדוש ברוך הוא אומר לו, יהיה לך לא רק בן, אלא גם ירושה בארץ, וצאצאיך יזכו לרשת את הארץ המובטחת, פה אברהם אבינו שואל, ואומר לבורא עולם, תן לי אות. ולא נראה שבורא עולם כועס על זה שאברהם אבינו לא מאמין, אלא בורא עולם עונה לו תשובה. והתשובה היא ידוע, תדע כי גר יהיה זרעך. הסימן והאות זה שעם ישראל ירדו לגלות, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול וכולי, והקדוש ברוך הוא מוסיף ואומר לו, ואתה תבוא אל אבותיך בשלום, תיקבר בשיבה טובה. תדע לך, אתה עתיד להיקבר ולבוא אל אבותיך, ורש"י אומר מכאן שעשה תשובה אביו תרח, שאם לא כן איך הוא מבשר אותו שהוא עתיד ללכת ולהיקבר בקברי אבותיו, אם אבא שלו עובד עבודה זרה, אלא מכאן שתרח עשה תשובה, ואומר לו בורא עולם, אתה תיקבר בשיבה טובה, דהיינו, אתה לא תראה את עשיו יוצא לתרבות רעה, נפטר אברהם אבינו 5 שנים לפני כן, גם את ישמעאל אתה תראה שעושה תשובה, כמו שידוע שישמעאל עשה תשובה, ובזה הקדוש ברוך הוא מיישב את דעתו של אברהם אבינו על שאלתו במה אדע. ולכאורה, איפה התשובה לשאלה של אברהם אבינו? נראה אם ניגע בזה בעזרת השם היום, אבל בואו נעמוד רבותי היקרים על הנקודה שבה התחלנו את השיעור ואמרנו, מהי אמונה? מהי למעשה אמונה? וכמה שאמונה היא בדרגות ובשכבות רבות אחת על גבי השנית, ואשרי האדם המאמין. רבנו, הקובץ מאמרים, רבי אלחנן וסרמן, בסברו קובץ מאמרים, במאמר מדרגות באמונה, הוא כותב על מה שקראנו עכשיו, והאמין בהשם ויחשבה לא צדקה. הוא מביא את דברי רבנו הרמב"ן, שמצטט את דברי רש"י, שרש"י אומר שזה שאברהם האמין בהשם ולא שאל סימן על הבנים, נחשב לו לאברהם לדבר שהוא בר מעלה, בורא עולם מתפעל מכך, הוא מחשיב לו את זה לצדקה. והרמב"ן דוחה ואומר, וכי ייתכן לומר על אברהם אבינו שלא יאמין בהשם? והרי הקדוש ברוך הוא מתנבא אליו, ואברהם הוא בעצמו הנביא, דהיינו יש לו דיבור ישיר מהבורא אליו, שהשם אומר לו, יהיה לך בן. איך ייתכן להגיד שאברהם אבינו לא יאמין? איך ייתכן להגיד שלאברהם אבינו יהיה ספק? אבל רבותיי היקרים, על עצם טענתו של הרמב"ן אנחנו יכולים לשאול עוד יותר? הרי אברהם אבינו כבר קיבל הבטחה מבורא העולם, שכאשר יצא ממקומו, לך לך מארצך, תצא מחרן, תצא מאור כסדים, ואחר כך מחרן, ותלך אל הארץ אשר אראך, אומר לו בורא עולם, ואעשך לגוי גדול. דהיינו, בורא עולם כבר הבטיח לאברהם אבינו שיהיו לו ילדים. אם כן, למה אברהם אבינו אומר אחרי המלחמה הגדולה, אחר הדברים האלה, היה דבר השם אל אברהם, למור וכו', ואומר לו אברהם, ואנוכי הולך ערירי ובן משק ביתי דמשק אליעזר, ויאמר אברהם, איני לא נתת זרע, והנה בן ביתי יורש אותי, אבל אני הבטחתי לך שיהיה לך זרע. אז על זה אפשר לתרץ ולומר, שאברהם אבינו בעצם טען ואמר לבורא, יכול להיות שהיו לי זכויות שהיו מזכות אותי בבן, אבל זה שהלכתי ונלחמתי נגד 4 מלכים, במלחמה שהיא הייתה הירואית, על טבעית, וניצחתי, שילמתי בזה זכויות, הרבה זכויות הלכו לי בשביל המלחמה הזאת, ואולי איבדתי את הזכות ללדת בן בעקבות אותה המלחמה. ובורא העולם אומר לו על כך, אל תדאג, את הבן אתה תקבל, אני מבטיח לך, והנה דבר השם אליו לאמור,
לא יירשך זה, כי אם אשר יצא ממעיך. אבל שואל הרמב"ן, מה יש להתפעל מזה שאברהם אבינו מאמין בנבואה? בוודא שאברהם יאמין בנבואה. ומי יאמין אם לא אברהם אבינו? מי יותר מתאים להאמין מאברהם אבינו שהשם מבטיח יהיה לך בן? ואומר הרב, כל אחד מאיתנו, אם השם היה מתגלה אלינו ואומר לנו, אני אתן לך כך וכך, כולנו היינו אומרים, אמן, אמן. בוודא שכך יהיה, אין לנו שום ספק שאם השם מבטיח הוא יקיים. אם כן, שואל הרמב"ן, מה ההתפעלות הגדולה לפי שיטת רש"י? ולכן הרמב"ן מבאר, והאמין בה השם, ויחשביה לו צדקה, דהיינו שאברהם האמין שהשם יעשה איתו צדקה, לתת לו בצדקה, לא בזכות. למרות שאברהם אומר לעצמו, לא מגיע לי, אבל השם, אם הוא הבטיח, הוא יקיים ממידת טובו וחסדו, שהוא מיטיב גם עם מי שלא מגיע לו. אומר לנו הרמב"ן, אבל לפירוש רש"י תישאר הקושייה, באמת מה החידוש? מה באמת החידוש שהתורה אומרת והאמין בה השם? וכאין זה, מוסיף הרב ושואל, קשה לגבי קריאת ים סוף. הרי כשעם ישראל יצא מן הים, מה נאמר שם? ויאמינו בה השם, ובמשה עבדו. שואל הרב, ועד עכשיו עם ישראל לא היו מאמינים? עם ישראל שיצאו ממצרים, הרי אומר בורא עולם, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרוע. עם ישראל יוצא ממצרים עם משארותם צרורות בסמלותם, עם איזה חתיכת מצק ששמו על ראשם והתייבשה ונעשתה מצה. והבורא ברוך הוא זוכר לנו את זה לעולם, זכרתי לחסד נעורייך. אז מה פתאום הפסוק מדגיש לנו אחרי שעם ישראל חצו את הים ועברו בין גזריו, גזרי הים, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. ועד עכשיו הם לא מאמינים? מה, האמונה התחדשה בעם ישראל בדיוק בשעה שהם עברו במים? גם קודם לכן הם היו מאמינים. כך שואל הרב, ואתו הדשת לא האמינו כאשר ראו 10 המכות? והרי כבר כתוב עוד יותר בתורה במפורש נאמר, ויאמן העם עוד בהיותם במצרים. והרב מוסיף ושואל שאלה נוספת. אנחנו מכירים כולנו את הגמרא המפורסמת בסוף מסכת מכות, שהגמרא כותבת, כשראו שועל יוצא מבית קודשי הקודשים, רבי עקיבא הולך עם חבריו רבי אליעזר ורבי יהושע, והם רואים שועל שיוצא מבית קודשי הקודשים. באותו הזמן חברה של רבי עקיבא בוכים על המקום שבו היה כהן שנאמר בו שכל זר לא יהיה, אסור לאדם זר להיכנס בקודש הקודשים, והנה עכשיו שועלים ילכו בו. ורבי עקיבא צוחק. וכששאלו אותו חבריו, למה אתה צוחק? והוא שואל אותם, למה אתם בוכים? הם אומרים לו, כי זה מקום קדוש שממנו יוצאים שועלים. אומר להם רבי עקיבא, אני צוחק כי אם נתקיימה הנבואה של ציון שדה תחרש, אני גם יודע וסמוך ובטוח שתתקיים הנבואה של עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים. רבותיי היקרים, ולפני שרבי עקיבא ראה את השועל יוצא מבית קודשי הקודשים, האם היה לו ספק האם תתקיים הנבואה של עוד ישבו זקנים וזקנות? מה רבי עקיבא אומר להם? עכשיו שאני רואה שועל, אם התקיימה הנבואה, אני בטוח שתתקיים גם הנבואה של עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים. וכי היה ספק לפני שמא תתקיים הנבואה של עוד ישבו זקנים וזקנות? אם כן, מה הם דברי הגמרא שעונה רבי עקיבא לחבריו? אומר לנו הרב כאן, מכאן יש לנו יסוד גדול. ועוד לפני שנתחיל ונפתח את דבריו, נביא שאלה נוספת. פרשת השבוע שעבר קראנו על נוח, התורה מעידה עליו שהוא נוח, איש צדיק, תמים, היה בדורותיו. אם הקדוש ברוך הוא מעיד על אדם שהוא צדיק, והצדיק נבחן באמונה כפי שנאמר, וצדיק באמונתו יחיה, הרי לנו שנוח היה אדם מאמין. אבל הפלא הגדול, שכאשר מתחיל המבול לרד, אומרת התורה, ויבוא נוח אל התיבה מפני מי המבול. ורש"י כותב מיד על המקום, אף נוח מקטני המנה היה, היה מאמין ואינו מאמין. כך אומר רש"י, אף נוח מקטני המנה היה מאמין ואינו מאמין, שיבוא המבול ולא נכנס לתיבה עד שדחקו המים. הפסוק מדגיש ואומר, למה נוח נכנס לתיבה? כי דחקו אותו המים מפני מי המבול. כשהמים התחילו לעלות והגיעו לו אולי לברכיים, אז נוח הבין, אין ברירה, חייב להיכנס לתיבה.
אני לא מבין. אתה בונה 120 שנה תיבה, כולם שואלים אותך מה אתה עושה, ואתה מודיע בשער בת רבים שהולך לרדת מבול בעקבות מעשיהם הרעים, כי השחית כל בשר דרכו על הארץ. וכשהמבול מתחיל לרדת, פתאום נוח לא ממהר להיכנס לתיבה. ואומר לנו רש"י שהתורה מדגישה שנוח נכנס רק כי המים אילצו אותו להיכנס. אתה לא מאמין שהשם יוריד מבול? ולא זו בלבד, כבר המבול מתחיל לרדת והוא עדיין לא מאמין. ורש"י אומר, מאמין ואינו מאמין, מקטני אמונה היה. איך אפשר להבין רבותיי היקרים את הרש"י הזה? איך אפשר להבין את דברי רבותינו? האם אדם הוא כן מאמין או שהוא לא מאמין? אצל עם ישראל אנחנו רואים שהם נעשו מאמינים בים, אבל כבר קודם לכן התורה אמרה ויאמן העם. נוח, הרי איש צדיק, תמים, אם לא, לא היה בונה, אם לא הייתה בו אמונה. הוא בונה 120 שנה ומתים ואומר לכולם שיבוא מבול ויחזרו בתשובה. בוודאי שהוא מאמין, אז אם כן, איך רש"י אומר שהוא מקטני האמונה? איך רש"י אומר עליו שמאמין ואינו מאמין? כי דבר רבותינו במדרש. רבותיי היקרים, יסוד הדברים, מביא את הדברים הרב המשגיח דמיר, מביא את הדברים גם רבנו, אלחנן וסרמן השם יקום דמו, בספרו שאמרנו קובץ מאמרים, שבוודאי אם אנחנו נתבונן ונראה, רואים פה יסוד גדול שהגמרא מלמדת אותנו שהאמונה היא לא דבר מוחלט בדרגה אחת. דהיינו, אין סוף לדרגות באמונה. ואדם יכול להיות שתהיה לו אמונה, אבל עדיין זו לא אמונה שלמה. וגם כשאדם מגיע לאמונה שלמה, זה עדיין לא שלמות האמונה בדרגות הגבוהות ביותר, כפי שזכה לאברהם אבינו, כפי שנראה שאפילו בהרהור במחשבה לא תהיה לו איזושהי נקודה של התבוננות. אבל איך וכיצד ואיך התיישבו הדברים ואיך המציאות תיתכן? רבותיי היקרים, ולכן הרב מקדים ואומר שמצינו עוד לשון כזה בחז"ל של קטנות אמונה. הגמרא אומרת, תניא רבי אליעזר הגדול אומר, כך אומרת הגמרא במסכת סוטה ממחית, כל מי שיש לו פת בסלו ואומר מה אוכל למחר, הרי זה מקטני אמנה. מה ההסבר? אומר הרב, כולנו מאמינים, כולנו יודעים בוודאות שהקדוש ברוך הוא המשגיח, הוא הבורא, וכפי שאמר פעם הרב מבריסק, הוא דיבר על עניין האמונה, והוא אמר, למה הקדוש ברוך הוא מבטיח למי שהוא מאמין שיקבל עוד אמונה, שיתחזק ויהיה לו אמונה בדרגה גבוהה יותר? למה זה השכר לבעל האמונה? אומר הרב, כי כאן לימד אותנו הבורא יסוד גדול. אין תשלום שכר לתת לבן אדם יותר מאשר שתהיה לו אמונה יותר חזקה. אדם שהוא מאמין, אומר הרבי בריסק על הפסוק, קווה אל השם, חזק ואמץ לבך וקווה אל השם. השם רוצה לתגמל את מי שמאמין בו. ומהו התגמול שהשם נותן למי שמאמין בו? שתהיה לו אמונה יותר חזקה. זהו שנאמר, קווה אל השם. אם אתה מקווה אל השם, חזק ואמץ לבך, הקדוש ברוך הוא יזכה אותך שיהיה לך עוד קווה אל השם. דהיינו שהאמונה שלך תלך ותתחזק. למה? כי אין שכר בעולם שניתן באמצעותו לשלם על מחשבתו הטובה, דהיינו מחשבת האמונה. ולפי זה מסביר לנו הרב, מעתה יתפרש הפסוק, קווה אל השם, ואז משמיים יעזרו לך שחזק ואמץ לבך וקווה עוד יותר ממה שהיה בתחילה. כך הרבי בריסק דרש, והיו שם כמה יהודים שהיו נוכחים באותו המעמד. היה אחד מבעלי הבתים, אחד העשירים הגבירים של אותה עיירה, והוא כל כך התפעל מהחידוש, הוא אמר, אך, איזה וורט נפלא, איזה חידוש יפה. הרבי בריסק לא אמר לו תודה רבה וחייך על המחמאה שהוא נתן לו. אמר לו הרב, אתה באמת מאמין שזה וורט נפלא? אמר לו, כן הרב, אני מאמין. אומר לו הרב, אז תעזוב את הביזנס, תיכנס לכולם. אמר לו הרב, אני לא מסוגל. אמר לו, אבל אמרת שזה וורט נפלא, שמי שמאמין בהשם והוא מחזק את מחשבתו וידיעתו שהכל זה מאיתו יתברך, השם ייתן לו תוספת חיזוק ואמונה עוד יותר, אז לך בדרכך זאת, לך בכוחך זה. אומר לו הרב, אבל אני לא יכול, אני לא מסוגל. הרב ידע מה תהיה התשובה. פניו של אותו הגביר חברו כשהוא שמע את הבקשה שהרב מבקש.
אבל הרב אמר זה היה צפוי לחלוטין. למה? האדם יכול להתפעל משיעור באמונה, להתפעל מבורט, מאיזה חיזוק, אבל לתרגם את זה לחיי המעשה בפועל, זה עולם אחר לחלוטין. על פי זה מסביר החיי האדם את מה שהגמרא אומרת במסכת שבת. כשהאדם עולה לדין, אומרת הגמרא, שואלים אותו כמה וכמה שאלות. והגמרא מביאה שתי גרסאות. באחת הגרסאות, הגמרא אומרת ששואלים את האדם, נסעת ונתת באמונה? זו השאלה הראשונה ששואלים את האדם. האם נסעת ונתת באמונה? האמונה הייתה המרכז והנושא החשוב ביותר בחייך, וממילא ודאי שגם המסע ומתן שלך היה באמונה, אבל דרשו רבותינו ואמרו, האם אתה הגדלת את האמונה שלך, האם נסעת ונתת בענייני אמונה כדי לגדל את אמונתך? בגמרא אחרת הגמרא אומרת שהשאלה הראשונה ששואלים את האדם, כך שואל התוספות שם על המקום, שואלים את האדם האם עסקת בתורה, קבעת עיתים לתורה? זו השאלה הראשונה ששואלים את האדם. ואם כן, לכאורה יש לנו סתירה. האם השאלה הראשונה ששואלים את האדם היא על נסעת ונתת באמונה, או השאלה הראשונה ששואלים את האדם היא על קביעות עיתים לתורה? מתרץ רבנו החיי האדם בהקדמה לספרו, וככה הוא אומר, שבאמת תחילת דינו של אדם היא על דברי תורה. זה מה שהשם שואל את האדם. קבעת עיתים לתורה? אז אם כן, איך נבהר את הגמרא שאומרת ששואלים את האדם בתחילה נסעת ונתת באמונה? התשובה היא שהקדוש ברוך הוא שואל את האדם, האם קבעת עיתים לתורה? ומה תהיה התשובה? איך אני יכול לקבוע? הייתי טרוד על המחיה ועל הכלכלה? ממילא השאלה היא, אתה יודע למה לא? למה לא קבעת עיתים? למה לא היית מוכן לשבת בבית הכנסת בבוקר אחרי שנסתיימה התפילה? כי לא נסעת ונתת באמונה. כי אם היית נושא ונותן באמונה, היית מבין שפרנסה מן השמיים. ואם כן, למה לרוץ לעבודה? למה לרוץ למסחר? למה לרוץ על המחיה ועל הכלכלה? הרי הכל מאיתו יתברך ומידו המלאה הפתוחה והרחומה. הוא פותח את ידיך, הבורא ברוך הוא, מסביע לכל חי רצון. אלא מה? זה הגורם לזה. למה האדם לא קבע איתי? משום שהוא לא נסע ונתן באמונה. זה הרב מבאר שלמעשה אחד תלוי בשני. כי אם אין אמונה, אין תורה. והסימן שהאדם המאמין ובוטח לא יעשה עוול, יהיה לו פנאי לעסוק בתורה. אבל מצד שני, יכול להיות שהוא צועק וקורא בקול גדול וצובח, בעזרת השם, ומאת השם הייתה זאת. אבל כשזה מגיע למבחן, כשזה מגיע לניסיון, שם כבר הדיבורים לחוד והמעשים לחוד. ולא כי הוא לא מאמין, הוא מאמין האיש הזה. אבל אומר רבנו, דע לך שבאמונה יש דרגות. וזה מה שהתורה רוצה ללמד אותנו. בוודאי, עם ישראל ביותה במצרים, ויאמן העם. בוודאי שהם האמינו בהשם יתברך. הם הרי ראו את המכות, הם ראו את הניסים, הם גם היו מוכנים לצאת ממצרים. רבותיי היקרים, אבל יש אמונה ויש אמונה. וכפי שאומר לנו הרב בדרך משל, יבוא אחד לחברו ואומר לו, אתה יכול לתת לי הלוואה של 100 דולר? אומר לו, בוודאי אני אתן לך בשמחה. ידידי וראי אתה, הרי אני מכיר אותך מכבר השנים, הרי זה כבר כמה שנים טובות שיש לנו של היכרות. בבקשה. עבר שבוע הוא החזיר לו את המאה דולר, ואז הוא אומר לו, אולי אפשר לקבל ממך הלוואה נוספת? אומר לו, כן, בשמחה. כמה אתה צריך? 10,000 דולר. או, יש לך עדים, ערבונות. מה קרה? שואל אותו חברו, אבל הרי אנחנו ידידים משכבר. זה לא מהיום, אתה מכיר אותי כבר שנים, אנחנו שכנים בבית הכנסת. אומר לו, נכון. זה מספיק בשביל הלוואה של 100 דולר. אבל בשביל הלוואה של 10,000 או 100,000 או אולי גם יותר, זה כבר צריך דרגת אימון אחרת. זה עדיין לא נמצא, זה עדיין לא קיים. אז הוא מאמין בו או לא מאמין בו? הוא מאמין בו עד גבול מסוים. אומר הרב, זה בדיוק היה המצב של עם ישראל. יצאו ממצרים, הייתה להם אמונה. אבל עד איזה דרגה? לקפוץ לים זה כבר היה איזושהי דרגה נעלית יותר, מדרגה גבוהה יותר. בזה הבורא רצה לבחון את עם ישראל. האם אתם גם תהיו מוכנים לקפוץ לים? אומר האור החיים הקדוש, זה הבורא אמר לאברהם אבינו, מה תצעק אליי? עכשיו אל תדבר איתי, תפילות, בקשות, אני רוצה לבחון את האמונה שלהם. הם נעמדים למול הים, ראו 10 המכות, ראו ניסים ונפלאות, ויש בהם 4 כיתות.
אומר להם משה, התייצבו, ראו את ישועת השם, כי כאשר ראיתם את מצרים, היום לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם, השם ילחם לכם ואתם תחלשו, ורשי אומר, אבל מה כיתות היו בהם? חלק אומרים, נחזור למצרים, נלחם, חלק אומרים, נצעק, חלק אומרים, נתאבד, חלק אומרים, מה נעשה? בוא נפנה ונתפלל לבורא, כפי שנהגו אבותינו, אמר הבורא, אני רוצה לראות אם האמונה שלהם גדלה. ועל זה שקפצו אותם היהודים לתוך הים, והראו שאמונתם היא אך ורק באמונת איתן, הם סומכים דעתם אך ורק על הבורא ברוך הוא, בזה הם גילו דעתם שאמונתם היא לא רק כפי שהייתה עד עתה, אלא אמונה שמתורגמת גם לחיי המעשה עד כדי שמוכנים להקריב את עצמם לבורא. ואם תשאלו, וגם עכשיו הם יצאו ממצרים, כן, אבל כשיצאו ממצרים רבותיי, הם לקחו איתם גם צידה לדרך, נכון שזה היה עם שלם ומי יודע, אבל היה להם איזושהי תוכנית. כשיהודי קופץ למים, אין לו שום תוכנית. כשיהודי מזנק לים, הוא לא מצפה, אלא אך ורק לבורא עולם. וזהו בעל הביטחון השלם. כי האדם כל זמן שהוא תולה איזשהו פתח של תקווה בגורם אחר מלבד הבורא ברוך הוא, הוא עדיין לא סמוך ובטוח לחלוטין על הקדוש ברוך הוא. והדבר הזה נלמד מאצל אסתר המלכה. כאשר אסתר המלכה נכנסה בבית הצלמים שאומרים רבותינו לראות את פניו של אחשוורוש ולבקש ממנו שיבוא אל הסעודה, זה היה אחרי 3 ימים של תענית שהיא התענתה. ואז באותו המעמד פרחה ממנה השכינה. ואסתר המלכה צובחת, וכפי שאומר המזמור בתהילים חבית, אלי אלי, למה עזבתני? רחוק מישועתי דברי שאגתי, אקרא יומה ולא תענה, ולילה ולא דומיה לי וכו', כמו שהנביא מתאר. ובורא עולם, ברגעים הללו רבותיי היקרים, הוא לכאורה מראה לה שהוא מסתיר פניו ממנה, ואסתר נמצאת במשבר, היא נבהלה, היה לה קשה באותם הרגעים. כי הרי עד עכשיו היא הייתה בתקווה שהבורא יעזור לה, והנה ברגעים הכי חשובים, הכי קריטיים, היא עומדת מול אחשוורוש, וכפי שאומר המדרש, היא ראתה שפניו התחילו להיות בכעס, הראו מבט של זעם. היא הבינה שנגמר, כי מספיק שהיה אחשוורוש מסמל והיו הורגים אותה השומרים, ובאותו רגע של משבר, היא מחזקת את עצמה באמונה, ואז היא מתבוננת וחושבת, מה קרה? למה השם ברגעים הללו, במקום לעזור לי, הוא מזניח אותי? למה עוזבת אותי רוח הקודש באותו הרגע? ואז היא מבינה והיא תופסת, אומר הבעל שם טוב. איך היא קראה לאמן באותו הזמן? כלב. אמרה, זו הסיבה. כיוון שהאדם שתולה, שהאויב שבא כנגדו הוא ככלב, הרי יש לו במחשבתו עוד דרך מילות טבעית איך להשתחרר ולהימלט. אומר הבעל שם טוב, אדם הולך ברחוב. כשהוא רואה איזה כלב בא מולו, וגם הוא מאוד מפחד מכלבים. מה המהלך הראשון שעובר לו בראש? איפה האבן הראשונה? איפה יש איזה מקל? או איזה גדר אני יכול לקפוץ? לאיזה בית אני יכול לרוץ? זה כשהאדם עובר ברחוב ורואה כלב. הוא עוד מצפה ומתכנן איזה מהלך יציל אותו ויושיע אותו ממלטעותיו של זה הכלב. אבל רבותיי היקרים, אומר הבעל שם טוב, אסתר מיד תקנה ואמרה, לא, אל תוציל אותי מהכלב הזה, אלא מפי ארי. מה התכוונה אסתר לומר לבורא? כשאדם הולך ברחוב רבותיי, ופתאום הוא מרים את העיניים והוא רואה ארי, מה הוא עושה? מרים עיניים ואומר, בורא העולם, עזרי מאמא שם. אין לי מה לעשות. מה תעשה? תחפש אבנים, מקלות. כשיש ארי מול הפנים מבינים, אך ורק הבורא, הוא לבדו יכול להושיע. כשאסתר תפסה את זה הנקודה, ובמקום להגיד שיציל אותה מכלב, היא אמרה, הצילני מפי אריה. באותו רגע בורא עולם אמר, הבנת שזה רק אני? משך עליה חוט של חסד, הושיט לה את השרביט, התארכה השרביט, יש אומרים כך וכך, 3 אמות, 70 אמה עד כדי שאומרת הגמרא, ואמר לה, מה בקשתך ותעש? מה את רוצה? מה בקשתך וינתן לך? מה שאלתך ותעש ומה בקשתך ויתן לך? עד חצי המלכות. אומר הבעל שם טוב, כאן לימדה אותנו אסתר את היסוד הגדול. אך בוטח המלא בבורא ברוך הוא,
הוא זה שביטחונו אך ורק על בורא עולם, ולא על שום גורם אחר. הנביא ירמיה רבותיי, כאן בפרק י' ז', כותב, כה אמר השם, ארור הגבר אשר יבטח באדם, אומר הנביא בפרק י' ז', רבותיי יקרים. פסוק א', וממשיך הנביא ומתאר, ושם בשר זרועו, ומן השם יסור ליבו, והיה כערער בערבה, ולא יראה כי אבותו, ושכן חררים במדבר, ארץ מלאכה, ולא תשב, וכו'. ברוך הגבר אשר יבטח בהשם, והיה השם מבטחו, והיה כעת שתול על מים, ועל יובל ישלח שרשיו. וממשיך הנביא ואומר, דע, עקוב הלב מכל, ואנוש הוא מי ידענו. אני השם חוקר לב, בוחן כליות ולתת לאיש כדרכו כפי מעל עליו. רבותיי היקרים, האדם מסתכל בפסוקים ואומר לכאורה, ההבחנה בין ברוך הגבר, האדם המאמין, לאותו אחד שעליו נאמר בפסוק, ארור הגבר אשר יבטח בהשם, זו הבחנה ברורה. מי זה האדם שעליו נאמר ברוך הגבר אשר יבטח בהשם? לכאורה זה אותו האדם הצדיק שיושב ומתפלל, מאמין ומתחנן, מבקש וסומך. והשני, עליו נאמר ושם בשר זרועו, מן השם יסור ליבו. אם ההבחנה היא כל כך ברורה רבותיי היקרים, אם כל אחד יכול לציין זה בוטח וזה אינו בוטח, אז למה הנביא אומר שמי יכול לבחון ולאמת ולדעת באמת מה בליבו של האדם? אומר בורא עולם, עקוב הלב מכל, ואנוש ומי ידענו, הלב הוא עקום, הוא עקוב, אף אחד לא יודע מה מסתתר שם. אני השם, אומר בורא עולם, חוקר לב, בוחן כליות, ולתת לאיש כדרכו, כפי מעל עליו. רגע, אבל האדם הבוטח, הוא ניכר בהליכותיו שהוא בוטח. והאדם, השם בשר זרועו, מן השם יסור ליבו, גם בו, לכאורה הדבר מוכח, הוא בולט, ואם כן, למה צריך איזושהי הבחנה אלוקית, חקירה של הבורא, שהוא היודע מה מסתתר במעמקי הלב והמחשבה. רבותיי, היקרים, הוא באמת, כשאנחנו מסתכלים במדרשים, התנחומה אומר שמי שעושה פטרונו בשר ודם, אז זה ברור שהוא מסיר מהשם את ביטחונו. אבל אם כן תחזור השאלה, אז מה הבעיה לאתר ולזהות את אותו האדם שהוא מסיר את ביטחונו מהשם? הפסיקתא מוסיף ואומר, מה זה ארור הגבר אשר יבטח באדם? אומר הפסיקתא, ארור הגבר אשר יבטח בפסילים שהם מעשה ידי אדם. אז עוד יותר קשה. לפי הפסיקתא, הארור נאמר על אדם שהוא בוטח באלילים. אז מה צריך שהבורא הוא זה שימצא ויאתר אותו? שהשם יחקור ליבות וימצא מה מסתתר במעמקי הכליות. כל אחד רואה, זה עובד עבודה זרה, וזה מסתובב בחצות השם בבתי כנסיות ובבתי מדרשות. המחיתה מוסיף ואומר שהבוטח בהשם זה האדם המתפלל. כמו שהמדרש כותב שישראל אין להם אלא תפילה. ועל זה שנאמר מן השם יסור ליבו, ארור הגבר זה אשר בוטח באדם והוא לא מתפלל. טוב, יש שמעירים ואומרים, אם כן, איפה זה נרמז בפסוק? איפה זה נרמז שהכל זה תלוי בתפילה? אפשר ליישב את זה רבותיי היקרים ולומר. שהפסוק אומר, ארור הגבר אשר יבטח באדם, ומן השם יסור ליבו. והרי אנחנו יודעים שהגמרא אומרת בתענית, ולעובדו בכל לבבכם איזו היא עבודה שבלב, הרי זו תפילה. דהיינו, לב מתקשר עם התפילה. וכשנאמר בפסוק, מן השם יסור ליבו, דהיינו, שר התפילתו. וזה מה שהמדרש אומר. שהאדם שמתפלל על כל דבר, האדם שמבקש ופונה לבורא על כל עניין, זהו האדם שנאמר בו ברוך הגבר. ואתמול דיברנו על זה בשיעור בבית הלוי, שהחזון איש אמר שמהו האדם שמקושר עם הבורא ואמונתו הולכת ונבנית, ולא חלילה שהולכת ונשחקת עד שיכול להגיע שיפרוק עול תורה ועם כיפה וזקן לראשו ועל סנטרו. אומר הרמי שיתרגל שעל כל דבר שהוא צריך הוא מבקש מהבורא ברוך הוא. על כל דבר קטן כגדול
הוא מרים עיניו, הוא מבקש, אנא השם, סייעני, עוזרני, שיהיה לי סייעת הנשמיה בזה, והצלחה בטלפון שאני הולך לדבר, וסייעת הנשמיה בקניות שאני הולך לערוך לשבת, או אני הולכת לערוך לשבת, או בבצק שאני אופה, שתהיה סייעת הנשמיה. וכבר ראיתי, רבותי היקרים, יהודים, העמלים לפרנסתם, אשר הם מבחינת ברוך הגבר אשר יפתח בהשם, הוא רופא שיניים, ואשתו, וכל פציינט שנכנס, הם מתחילים, אנא השם, תעזרני, יהיה עם ידי, שהטיפול יעבור נכון, שתהיה הצלחה, כמה קידוש השם, גויים או יהודים, לא משנה מי שבא ויושב ונשכב על המיטה. לפני כן הם נושאים תפילה ובקול רם, כדי שישמע הפציינט, ואולי גם הוא יתבונן ויתחזק באמונה. זהו ברוך הגבר אשר יפתח בהשם, שעל כל פנייה, על כל דבר, הוא נושא תפילה. אבל יכול להיות אחד אחר שהוא נראה כמאמין, אבל כפי שהזכיר אתמול הרב, החזון איש, שאפשר שאדם בצאתו מבית הכנסת בעת נתינת הנשיקה לפרוכת, הוא בעצם אומר לבורא עולם להתראות, ניפגש בתפילת המנחה. הוא חושב שבורא עולם הוא נמצא בבית הכנסת ובבית המדרש, ובחוץ מעשה ידי האדם מצא בהם כסף וזהב. ולכן שמה יכול להיות שמסחרו אינו ביושר, תחכים ומזימות, כעסים ומענות. למה כל זאת? מכיוון שהוא לא מבין ולא מפנים שאת הבורא צריך לקחת איתך לכל צעד, לכל שעה, לכל פנייה, לכל מהלך, בכל רגע ורגע מימי חייך. כך אפשר לבאר. אבל רבותיי היקרים, הרב יוסף קרמל מבאר את מה שעכשיו הסברנו בעניין זה, שמהו ההבדל בין הבוטח באשר למי שאינו בוטח? אומר הרב, זה יכול להיות שניים שיושבים אחד ליד השני בבית הכנסת בתפילה, הם גם בערב יושבים אחד ליד השני בשיעור של הדף. הם לכאורה בעלי אותו הרגל חיים, אותו מעמד, יש להם את אותה השקפה, הילדים נשלחים לאותם המוסדות, וכן על זה הדרך. אומר הרב, אבל יש הבדל מהותי בין שניהם. אחד, כאשר הוא הולך ועושה את ההשתדלות, הוא יודע ומרגיש מתי יצא ידי חובתו. וממילא, הוא פוסק מלהתאמץ יתר על המידה. זה יכול להתבטא בהשתדלות כשהאדם מרגיש שהוא מגיע לאיזה מקום שזה נוגד את העקרונות שלו, נוגד את האמונה שהוא מאמין בה. יכול להפיל אותו לכעס, לתחרות, חלילה לחוסר יושר. כל אלו המישורים כשהאדם רואה שהוא הולך להיכשל ולהיכנס לתוך אותם האזורים, הוא מיד נמלט ונושא עיניו ואומר, אבא, אני חייב לעשות השתדלות כי היא גזרה שגזרת עליי. הפרנסה היא באה ממך ורק ממך. הרי לא ייתכן שאני אעשה השתדלות שהיא גזרה נגד רצונך ואתה תשלח לי את הפרנסה. וממילא אותו יהודי מושך ידה ונושא עיניו לשמיים ואומר, שלח לי ברכתי מידך המלאה הפתוחה והרחבה. לעומתו חברו שהוא איתו ביחד, הוא גם כן לכאורה יהודי מאמין, אבל כשהוא מגיע לניסיון והשאלה האם להרפות, לעזוב, הוא נאבק, הוא נלחם, הוא כועס, הוא יכול ליפול בכעסים, בקנאה, הוא יכול להיקשה בחוסר יושר, הוא יכול להיקשה בתוספת של שעות עבודה, כשהוא יודע שהכל מאיתו יתברך, אז למה לך להתאמץ כדי להשיג את מבוקשך? אומר הרב, רק השם יכול לבחון ולדעת באמת מה מסתתר בתוך ליבו של האדם. אף אחד לא יודע. האם עשית את זה כי אתה באמת חושב שזו החובה שלך בהשתדלות? או עשית את זה כי אתה לא מספיק מאמין? ולכן אתה משתדל למרות שזה לא הגזרה שהבורא גזר. הרי רבותה, זו שאלה גדולה. מי יכול להעיד ולומר על עצמו שהוא מקיים את גזרת ההשתדלות בדיוק כפי רצונו של הבורא? ולא מוסיף ומחמיר ולו בדקה אחת יתר על המידה. מי יכול להעיד על כך? על זה אומר הפסוק, עקוב הלב. מי יכול להעיד? מי יכול לבחון? מי כל? ואנוש ומי ידעים? רק הקדוש ברוך הוא. רק הקדוש ברוך הוא יכול לבוא ולהעיד. הלב של האיש הזה נקי, הלב של האיש הזה מאמין, הלב של האיש הזה הוא בעל ביטחון מלא. זה האיש שכשהוא הולך לעבודה הוא עושה בדיוק את הגזרה כפי שנגזרה עליו, והוא סמוך ובטוח בליבו באמונה של אמה ובאמונת איתן שהכל מאיתי. רבותיי היקרים, לכן אומר רבנו המלבים על הפסוק, ברוך הגבר אשר יבטח בהשם והיה השם יבטחו. למה כפה לפסוק ואמר אשר יבטח בהשם והיה השם יבטחו?
אומר רבנו, המלבים, יש שלוש דרגות של בעלי ביטחון, או נאמר שלוש דרגות של בני אדם. הדרגה הנמוכה בעוונות הרבים שעליה נאמר ארור הגבר, זה אשר יפתח באדם. זה אותו האחד שתולה את כל תקוותיו בבני אדם, בקשרים, בהשתדלות, ואפילו בעצמו, כמו שאומר רש"י. אשר יפתח באדם, דהיינו שהאדם בוטח בעצמו. ובגדר ארור. אבל יש דרגה שנייה. אדם שהוא לא בוטח באדם, הוא יודע שהכל זה מאיתו יתברך. האדם הזה יודע שהברכה מגיעה מן השמיים, והכל תלוי אך ורק ברצונו של הבורא, וברצונו מעשיר, וברצונו מברך וכו'. אבל אותו האדם פונה להשתדלות הטבעית. הוא פונה לאדם, אבל לא בתקווה שהאדם יעזור לו, אלא בתקווה שהאדם הזה יהיה הצינור שדרכו בורא עולם ישפיע לו את הברכה. הוא מרים טלפון לאיזה אדם שיש לו קשרים, עם מחשבה, זה לא הוא, זה השם, אבל השם ייתן לו בלב, אולי לעזור לי, וכשהוא יעזור לי אני ידע שזה השם, אבל זה לא הוא. אבל הוא עדיין פונה ותולה את ההשתדלות באדם. דהיינו, הוא משתדל דרך אדם אחר, באמונה שהשם הוא זה שיביא את הברכה ואת הישועה. אומר הרב המלבין, על האיש הזה אין לא ארור ולא ברוך, הוא באמצע. הוא לא ארור כי הוא לא בוטח באדם, הוא בוטח בהשם, הוא רק יודע שהאדם הוא הצינור. אז מי זה האדם שעליו אמר הנביא ברוך הגבר אשר יפתח בהשם? אומר המלבין, והיה השם מבטחו. דהיינו, זהו האדם שלא פונה אפילו ותולה את ההשתדלות באדם אחר, אלא כל מגמתו וכל פנייתו היא אך ורק לבורא לבדו. והוא אומר לבורא עולם, הרי הכל זה אתה, הכל אתה קובע, הכל אתה עושה, אני מתפלל אליך, הוא פונה ומבקש, אני זקוק לישוע, שלח לי את מי שיעזור לי. וכדרך מה שהגאון מבינה, אומר, ככה מביאים מדבריו במשלי, על הפסוק בתח באשם בכל ליבך, ואל בינתך אל תשען. מה הכוונה? אומר הגאון, שימו לב, יש גברה מפורסמת בכמה מקומות, בראש השנה הגמרא, מגילה שהגמרא מספרת שלא אבויה דרבנן, מי יהבך? מה זה יהבך? שנאמר בתהילים, אשליך על השם יהבך והוא יחלקל לך. מה זה יהבך? לא אבויה דרבנן. עד שיום אחד רבא בר בר חנה היה הולך בדרך, והיה לו מסע על הכתף, והיה לידו תאי ערבי אחד עם גמל. רבא בר בר חנה סוחב מסע, רוצה שיעזרו לו, אבל לא אמר כלום, הוא הולך ליד הערבי. ואז הערבי אומר לו, קח את המסע שלך, תשים אותו על הגמל, שכל יהבך ושדה הגמלה, תיקח את היהב, זה המסע, ותשים על הגמל. הבינו רבנן, מה זה יהב? המסע, כי אמר לו, קח את המסע, שים על הגמל. שואל הגאון, מבין, אני לא מבין, איך ייתכן שלא היו יודעים רבנן מה זה יהבך, והערבי ידע? מה, הערבי יותר בקי מתלמידי חכמים? איך ייתכן להבין את הגמרא הזאת? ככה שואל הרב. אומר הרב, ודא שידעו רבנן מה זה יהבך. לא השאלה הזאת מה שהסתפקו ברבנן, אלא רבנן הסתפקו בגדר ההשתדלות שצריך האדם לעשות. אדם צריך לעשות השתדלות, מהו הגדר? האם צריך לבקש טובה מאדם ולסמוך שמורה עולם הוא זה שייתן בליבו, שייתן לך ברכה וישועה, או שמצמיח לך ישועה במקום אחר, אבל אתה צריך לעשות את ההשתדלות, או שמה צריך לפנות אל הבורא וההשתדלות היא תהיה בתפילה, ושא אל השם עיניך, מאין יבוא עזרי, עזרי מעם השם, עושה שמיים וארץ. כך היה להם ספק לרבנן, כולל לרבא בר בר חנה. רבא בר בר חנה הולך בדרך, לידו סוחר ערבי עם גמל. עכשיו, יש לו מסע על הכתף, מצד אחד, על פי ההיגיון, הוא צריך להגיד לו, תעשה טוב, אתה יכול לקחת לי את השק. מצד שני, רבא בר בר חנה אומר לעצמו, אולי אני לא צריך אפילו לבקש, כי אם השם רוצה, הוא ייתן בליבו של זה הערבי, שיציע לי, שיעשה לי טובה לקחת את השק. ומה היה בדרך? רבא בר בר חנה הולך לידו בשקט, לא אומר כלום. והערבי מציע לו, אולי תשים את המסע על הגמל.
בזה נפשט לרבנן הספק. מהי דרגת הביטחון המלאה? מה זה אשליך לשם יאהבך? זה לחלוטין על השם. אל תתלה תקווה, ולא אפילו בפנייה ובהשתדלות לאדם. וזה מה שהרוויח רבה בר חנה, אומר הגאון. כי אם הוא היה אומר לערבי, שים לי את המסע על ה... אז יכול להיות שהערבי היה אומר לו בבקשה, אבל זה יעלה כך וכך. אבל בגלל שהוא לא ביקש כלום, והערבי הציע, אז א' כל לקחו ממנו את המסע, הוא גם לא יכול לבקש כסף, כי הוא הציע לו את זה בתורה טובה. כך מבאר הגאון את הפסוק, בטח בהשם, בכל ליבך, ואל בינתך, דהיינו לתוכניות שלך, אל תישען, אפילו אל תישען על המוח שלך, על השכל שלך. אני אדבר עם ההוא, יש לו קשיים, השם יעזור שהוא יהיה השליח הנכון. לא, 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 לא. ואל בינתך אל תישען. אומר המלבים, זה האדם שעליו נאמר, ברוך הגבר אשר יבטח בהשם. אבל לא שהוא מותח בהשם ומבטחו זה בן אדם, דהיינו שהוא פונה לאדם ומבקש וסומך שהשם ייתן בליבו שיעזור לו, לא. אלא והיה השם מבטחו, גם הוא מותח בהשם וגם המבטח שלו זה השם יתברך. ומה השכר של זה האיש? אומר על זה הנביא, רבותיי היקרים, כשהאדם בוטח בהשם והשם הוא מבטחו והוא לא פונה לשום גורם אחר, הקדוש ברוך הוא מזכה אותו, שאותו האדם דומה לעץ שתול על מים, על יובל ישלח שר השב, דהיינו לא יחסר לו כלום, לנצח נצחים, כמו עץ שנמצא על מים, שיש לו תמיד מים, והוא צומח, הוא פורח, ותמיד רענן, תמיד הוא פורח, כך אותו האדם, שהוא סומך על הבורא לבדו, ולא לשום גורם אחר, תמיד הוא נשאר שענן ובו בוטח, בו בטח ליבי, הוא בוטח על השם בדרגה, שבו ישמח ליבנו. למה? כי בשם קודשו בטחנו. אותו האדם זוכה שלא הוא בלבד, אלא גם זרו, הוא מחדיר בהם האמונה. וזו רבותיי היקרים, הדרגה של עם ישראל שהייתה בשעה שהם עמדו על הים. כשעם ישראל עמדו על הים, בורא עולם רצה לבדוק האם אתם מאמינים רק בי או בעוד גורם. כשעם ישראל התחילו להציע הצעות, נחזור למצרים, נלחם, נצעק. אומר בורא עולם, רגע, אתם לא סומכים רק עליי? בינתיים אני לא מביא ישועה. כשהם קפצו למים, פה אין שום תוכניות, פה אין שום מחשבות. זה לא שנצעק, נלחם, נעלה, נחזור ונקנע. אין, אין מה לה, נקפוץ לים זה רק דבר אחד. והיה השם מבטחו, רק אתה בורא עולם יכול להושיע. וכך היה, הגיעו מים עד נפש, צעק הושיעני השם. באותו רגע פתח לו בורא עולם. רבותיי היקרים, מדרגת השיא באמונה ובביטחון. אז אם כן, זה מה שאנחנו רואים. מאמין ואינו מאמין, נוח היה מאמין. אבל יש דרגות באמונה. יש מעלות באמונה. רבותיי היקרים, אחרי ההקדמה הארוכה הזאת, בואו נתבונן ונראה מה היה. מה אברהם אבינו בורא עולם מעמיד אותו בניסיון? אברהם אבינו אומר לו בורא עולם, לך לך והקדוש ברוך הוא מבטיח לו. רבותיי היקרים, ודאי שהקדוש ברוך הוא מבטיח. ודאי שהקדוש ברוך הוא יקיים. אבל הקדוש ברוך הוא את אברהם אבינו לא בדק. רק האם הוא יאמין שהשם יעשה. אלא המבחן שהיה לאברהם אבינו, מה הוא יחשוב בליבו. ולכן אומרים רבותינו, השם אומר לאברהם, לך לך, אני אתן לך בנים, אני אתן לך ממון, אני אתן לך שם טוב. וכפי שדיברנו בשנים עברו, אברהם אבינו מגיע לארץ ישראל ועיר רעב בארץ, אין אוכל. לא רק שהשם לא נותן לו ברכה ועושר, אין אוכל, בסיס. בסיסי, אברהם צריך ללכת לרדת למצרים כי יש רעב. השם הבטיח לאברהם אבינו בנים, ולא זו בלבד שאין לו בנים, עוד לוקחים לו את אשתו, ותלקח האישה אל בית פרעה. אברהם אבינו הבטיחו לו שיהיה לו שם טוב, והוא יורד למצרים, נע ונד, אין לו כסף לשלם את המלונות, כמו שאומר רש"י, והיה שהוא למסע לפרוח חובותיו. איזה שם טוב נהיה לו מזה. אדרבה, כולם היו מתלוצצים ומגחכים ואומרים לו, למה עזבת את מקום מגוריך? היה לך שם תהילת עולם, הצלחת, למה עזבת? ורבותיי היקרים, אברהם אבינו, לא רק שהוא לא מערער, לא רק שהוא לא חס ושלום, נופל באמונתו. אין לו אפילו בליבו ובמחשבתו רגע אחד של מחשבה. אבל מה קורה? למה? כי כך אומר הנביא נחמיה. אנחנו אומרים את זה כל בוקר בויברך דוד. ומצאת לבבו נאמן לפניך.
אצל אברהם אבינו זה לא רק הייתה אמונה, כן, השם יעזור, יהיה בסדר, אבל בלב יש ספקות, מי יודע איך, השם ירחם. לא, אצל אברהם אבינו הייתה שלווה, היה מצב קבוע של ביטחון. כמו שאומר הרמב"ן על הפסוק שאברהם נפטר זקן ושבע, אומר הרמב"ן, מה זה שבע? שהיה כל הזמן ליבו בטוח ושלם עם הבורא ברוך הוא. בחינת הבוטח בה השם חסד יסובבנו. שבע הימים. כל הימים של אברהם אבינו, אברהם אבינו הרגיש את אותה תחושה של שלווה, של רוגע, של ביטחון, של הישענות, שהקדוש ברוך הוא יעשה טוב. זהו ניסיון קשה. כי אתם יודעים, רבותי היקרים, הקדוש ברוך הוא, כשהוא רוצה לגדל את אברהם באמונתו, הוא מבטיח לו, אבל דווקא אחרי כל ההבטחות, בורא עולם לא מקיים את מה שהוא אומר לו. דווקא בורא עולם עושה הפוך. רבותינו אמרו על זה, שזה משל למה הדבר דומה? לנסיכה. שאותה נסיכה, רבותה היקרים, יום אחד היא הולכת בדרכה עם המשרתים שלה או המלווים שלה, והנה היא התרחקה מהם, ולפתע קופצים עליה שודדים, קופצים עליה, חוטפים וחטפו אותה, פשוט חטפו את אותה נסיכה. והיא נמצאת, רבותה היקרים, אותה המלכה במצב לא פשוט, היא צועקת שיצילו אותה, אבל אותם החוטפים זרקו אותה לתוך איזו סירה קטנה שהגנה שם במזח, על שפת הים. והיא עם כל הצעקות וכל הבכיות, אף אחד לא עמד להושיע אותה. היום שהיה כל כך יפה שהיא יצאה בו כדי ללכת ולטייל וליהנות ממזג האוויר, נהפך להיות לטרגדיה בשבילה. היא מנסה לצעוק, אולי קולה יישמע, מנופפת בידיה, אולי יראו אותה, צועקת בקול מבועל, אבל המאבק שלה היה מגוחך. היא מעולם לא אחזה בנשק, היא לא יודעת להיאבק נגד תוקפים וחוטפים, והיא מוצאת את עצמה זרוקה באיזה תא קטן, בתוך סירה, מפוחדת, ולפתע ניגש אליה הקברניט, שהוא עצמו היה נראה כשודד ים ותיק, הוא אומר לה, אולי תסכימי, כך הוא שואל אותה, לבוא איתי לאיזו מדינה, נבנה ביחד ממלכה, תתחתני איתי. והיא חושבת לעצמה באותו הזמן, כשהיא נמצאת באותו החדר, מה קורה? תראו לאיפה הידרדרתי, אולי לא הייתי צריכה להתרחק, מי יציל אותי? ולאט לאט היא אומרת לעצמה, אבל אני חייבת לנסות לצאת מכאן, אני לא יכולה. כשניגש אליה אותו השודד ומציע לה את ההצעה שהיא תבוא ותקים איתו ממלכה, היא אמרה לו, חס וחלילה, לעולם לא. הקברנית ממשיך לענות אותה ולייסר אותה, והיא אומרת איתן בדעתה, אני לא משנה את עמדתי, אני לא הולכת איתך לשום מקום ולא הולכת להתחתן איתך. אחר כמה דקות, פתאום אותו קברנית נכנס אליה בדמות אציל, איזה בן אצילי מיוחס, אומר לה, האמת היא שאני לא שודד, אני גם כן מיוחס, גם אני מי זרע המלוכה, אולי בכל אופן תסכימי לבוא וננסה ביחד ונעבור לאיזה מקום, נבנה ממלכה, תהי את המלכה. אבל היא הבינה מהר מאוד שהסכנה שבאציל הזה היא גרועה עוד יותר ומסוכרת עוד יותר, לא פחות מאותו הקברנית המושחת. היא לא הסכימה לאכול, היא עמדה בתעניתה, עייפה ובוכייה, היא שורדת את השעות הקשות, ואפילו היא בעיניה התפלאה, מאיפה יש לה כאלה כוחות נפש לעמוד ולהילחם, שהם עומדים עליה ומאיימים עליה, אם לא תתפשרי, אם לא תסכים, לא תקבלי אוכל, לא תקבלי שתייה. אבל היא עמדה איתן בדעתה, היא ידעה מה היא רוצה, היא ידעה באמת מי היא ולאיפה היא שייכת, הרי היא מלכה, היא יש לה כבר מלך שמחכה לה. רבותה היקרים, אחרי כמה זמן, אותו השודד מוריד את המסווה, מוריד את התחפושת, אם זה של אציל או של שודד, והוא אומר לה, דעי לך, אני בסך הכל נשלחתי לבחון אותך מהמלך. לפני שהמלך רצה לשאת אותך לאישה, הוא רצה לבדוק את הנאמנות שלך. האם את תעמדי בכל הניסיונות, בכל הקשיים, האם את תישארי נאמנת ואיתנה, או שמא את תוותרי על הנאמנות ואז את לא ראויה להיות מלכה. אומרים רבותינו, הקדוש ברוך הוא ככה נוהג עם כל אדם ואדם.
הקדוש ברוך הוא רוצה לבדוק נאמנותו של האדם. ולכן רבותיי היקרים, הרבה פעמים כאשר האדם מתחיל בדרך האמונה, הוא מתחזק ומתעלה בדרך הביטחון, לפתע הוא יראה מצבים הפוכים לחלוטין ממה שהוא ציפה. הוא יראה שהדברים קורים באופן ההפוך לחלוטין ממה שהוא הובטח. בורא עולם מבטיח לאברהם אבינו, יהיה לך בני, יהיה לך עושר, יהיה לך שם טוב, ואברהם רואה שהכל הפוך. אבל אברהם רבותיי היקרים נשאר איתן בעמדתו. אברהם אבינו לא מסתפק, אברהם אבינו לא מהרער אפילו אחר מידותיו של הקדוש ברוך הוא. כמו שאומר רש"י, שכאשר משה רבנו נשלח להציל את עם ישראל, אומר לו משה לבורא עולם, מאז באתי אל פרעה, הרע לעם הזה, למה זה שלחתני? אמר לו בורא עולם, חבל, וי על די עבדין ולא משתכחין, אני מתגעגע לאברהם. כמה הבטחות הבטחתי לו, ושום דבר לא קיימתי לו. הכל בא לו בקושי. אני אומר לו, יהיה לך בנים, לוקחים לו את אשתו. אני אומר לו, יהיה לך ארץ. כשהוא בא לקבור את אשתו, אין לו קבר לקנות. הוא צריך לתת 400 שקל כסף. אברהם אבינו יכול להרים עיניים לשמיים ולהגיד, רגע, אבא, מה קורה כאן? הבטחת לי את כל הארץ, קבר לאישה אין. לא מערר אחר מידותיו של הקדוש ברוך הוא. שמי השם, לא נודעתי להם. לא נגליתי לאברהם במידה טובי. הכל היה לו קשה. כל ניסיון שאברהם אבינו עובר, זה סתירות בין מה שהבורא מבטיח לבין המציאות. ואברהם אבינו לא שואל שאלות. אברהם אבינו נשאר איתן בדעתו. אומר לו בורא עולם, כי ביצחק יקרא לך זרע. אומר לו בורא עולם, עליהו לעולם. רבותיי היקרים, הרי אדם רגיל אומר, רגע, זה לא ייתכן. איך יהיה לי ילדים ממנו אם אני צריך לשחוט אותו? עוד לא התחתן, אין לו עוד ילדים. אברהם אבינו לא היה לו כזו מחשבה בראש. אברהם אבינו אמר, אם בורא עולם אמר לי, יהיה לך ילדים מיצחק, יהיה לי ילדים מיצחק. ובורא עולם אמר לי לשחוט אותו, אני שוחט אותו. אבל איך זה מסתדר? אומר אברהם, זה שאלות לבני אדם, לא לאלוקים. אני מאמין באלוקים. בורא השמיים, בורא הארץ, נוטע השמיים ויוסד הארץ. אתה שואל אותי שאלות, זה שאלות לבני אדם, אבל לא שאלות לבורא. אם בורא עולם אמר לי, יהיה לך ילדים מיצחק, ובורא עולם אומר לי, תשחט את יצחק, אברהם אבינו מסתכל עליך ואומר לך, אתה צודק בשאלות, אבל אנחנו בני אדם, מוגבלים בשכל, קטנים בהבנה, עזור לבורא לנהל את המערכת. הוא יודע איך עושים את הדברים האלו ביחד. זו הייתה אמונתו של אברהם. וזה שאומרים רבותינו, מה יותר גדול, הניסיון שאלך לך, שבורא עולם מבטיח, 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 וכל מה שבורא עולם מבטיח, הכל קורה הפוך. אין בנים, לוקחים לו את האישה, אין פרנסה, שמו הולך ומתבזה. ואברהם לא שואל ולא מהרר אחר מידותיו. או הניסיון של העקדה הוא היה יותר קשה. כי גם שם בורא עולם מבטיח ביצחק יקרא לך זרע, ומצד שני אומר לו, תעלה ולעולה. אז אברהם צריך לחשוב, אבל איך? זה לא יסתדר. אברהם בשני המצבים הללו. לא מהרער אפילו אחר מידותיו. זוהי מידתו של אברהם. לכן אברהם נבחר, כי מצאת לבבו נאמן לפניך. השם בחר את אברהם, את נאמנותו, דווקא איפה שהיו סתירות במשך החיים של אברהם. אברהם מאמין וצועק בקול גדול, יש אלוקים, יש השם! בורא העולם, הוא בורא השמיים והארץ, הוא בורא הכוכבים וכל צבעם, השמש והירח. הוא נעמד ונלחם באמונתו מול נמרוד הרשע. ואז מה קורה? תופס אותו נמרוד וזורק אותו לכבשן האש. מה צריך אברהם אבינו להגיד? בורא עולם, אני היחיד בעולם שמכריז ומפרסם את שמך. איך אתה מאפשר להם שיזרקו אותי לתוך האש? אברהם אבינו לא שואל שאלות, עם חיוך ועם אמונה שלמה. הוא קופץ לתוך האש, והוא זוכה להינצל. אח שלו, ארן, עמד מהצד. כששאלו את ארן, אתה מאמין במה שאברהם מאמין או לא? אמר להם, רק רגע, נראה מה קורה איתו. כשאברהם קפץ לאש ויצא, וביום השליחו בן כוש של כבשנו, ירד מלאך לתוכו וציננו, והקדוש ברוך הוא הציל אותו מתוך האש. אמר ארן, גם אני מאמין. אמרו לו, אז גם אותך נזרוק. אותו זרקו, אבל לא היה מותרן על פני תרחבים. הוא מת. כי אומר בורא עולם, זה לא אמונה.
זה לא אמונה שאחרי שראית שאותו הצילו, אז אתה אומר גם אני מאמין. אוקיי, אבל האמונה שלך היא לא אמונה של מצאת לבבו נאמן. לך אין זכות להינצל מתוך כבשן האש. כשחנניה, מישאל ועזריה נזרקים לכבשן האש, לפני שהם נזרקים הם שואלים את הנביא מה עליהם לעשות, האם להימלט, להתחבות, השם יציל אותם. הנביא מקבל נבואה מהבורא ואומר להם, תגיד להם, חבי כמעט רגע, שיתחבו, הם לא צריכים לקפוץ, ואני לא מבטיח להציל אותם. אבל חנניה, מישאל ועזריה אמרו אף על פי כן. הם קפצו לאש באמונה, בלי הבטחה. אמר להם בורא עולם, האמנתם בי, עכשיו אני אציל אתכם. זה הדרך של הבורא ברוך הוא. בורא עולם, רבותיי, יקרים, הוא אל מסתתר. הקדוש ברוך הוא בודק אותנו, האם האמונה שלנו היא אמונה אמיתית. האדם מתחיל, האדם בונה את אמונתו, ואז פתאום בא לו משבר, פתאום בא לו ניסיון. ובורא העולם בודק אותנו, האם אנחנו נשאר נאמנים, האם נחזיק באמונה ונגיד, אבא זה אתה, אתה רק בודק. אני לא משנה את אמונתי, אני לא נופל בביטחוני. רבותיי, אם אנחנו נזכור כל הזמן, כי הקדוש ברוך הוא זה שמצוי מאחורי כל ההסתרות, כמו שאומר רבי נחמן מברסלב, ואפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה, גם שם נמצא השם יתברך. אז למה יש הסתרה? זה המבחן שעושים למלכה, אם היא נאמנת למלך, לפני שעושים אותך מלכה, צריך לבדוק שאת נאמנה, אי אפשר להתחתן עם המלכה, אם יספק אם היא תהיה נאמנה עם המלך בנאמנות שלמה. זה הבורא ברוך הוא, אומר המדרש בשיר השירים, בדק אצל אברהם אבינו. כשבאו לזרוק את אברהם לכבשן האש, באו המלאכים לשאול להציל או לא להציל. אמר בורא עולם, בוא נבדוק. אחותנו קטנה זה אברהם, אבינו שהיה קטן אז באמונה בשדיים, אין לו עוד המשכיות, אין עוד ילדים. מה נעשה לאחותנו? למה נקרא אברהם אחות? כי הוא איכה, הוא חיבר בין הבורא לבין העולם, אז כולם כפרו. מה נעשה לאחותנו ביום שידובר בה? הוא אומר בורא עולם, בוא נבדוק. אם חומה, אם יש לו אמונה כמו חומה, יצוק, לא נבעל מזה שיש כל מיני מצבים מורכבים, יש כל מיני סתירות לכאורה. אם חומאי נבנה עליה תירת כסף, כנפי יונה נחפה בכסף, זה עם ישראל. אבל אם דלת היא, אם האמונה שלו זה כמו דלת, יום אחד הוא כאן, יום אחד הוא שם, הוא צועק בעזרת השם, והכל מהשם, אבל שמישהו לקח לו איזה $100, הוא נעשה כארי בסוגר וצועק, ואם מישהו עשה לו איזה דבר שנראה לו שהוא נהג שלא קשורה איתו במסחר, אוי ואבוי, ואם אמר לו מישהו איזה מילה, סכנה לעמוד בדלת עמותה, והוא לא מוכן לסלוח, ולא מוכן להבליג, והוא פגע בי, והוא עשה לי, זה נקרא דלת. פעם האמונה שלו שם, פעם האמונה שלו בצד השני. אומר בורא עולם, אם חומה היא, נמנעה לעתירת כסף. אם האמונה שלו יצוקה, אם יש לו אמונה פלדה, אם הוא לא נבעל ולא נרתע, זה לא שפתאום בא לו ניסיון, אז הוא נבעל ואומר, מה יהיה? לא, עד הרבה, אם הוא מאמין, אז הוא מאמין עד הסוף. וגם כשהמצבים הם מורכבים, גם כשהמצבים הם קשים, איך שאמר, אני חושב, הרב אמרמי, אמר איזה אדם בא אליו בוכה, אומר לו, אשתה לא רצתה איזה גטה, איזה מהלך, כנראה לפי אמרו להם לחכות, הלכה אלילה עליו עלילה שהתעסק עם הילדה הקטנה שלהם. הוא מסכן הולך לתוך המאסר, והרב אמר לו, אל תדאג, תהיה באמונה, תשמח, הכל יסתדר, תירגע, יש לו בית. אומר, הוא נכנס למאסר, ושואל את עצמו, אבל הרב אמר, שאם יהיה שמחה ואמונה, זה יסתדר. לא רק שלא יסתדר, היא שמה אותו בבית סוהר עכשיו. אם כזאת היא עלילה, מה יעשה? זה הדרך של הבורא. הוא בודק, בודק את המלכה. אתה מאמין או לא מאמין? אז הוא אומר לה, מה עושים? הוא אומר לו, תמשיך לרקוד שם. תמשיך לרקוד ולהאמין. אומר החוקרת, אומרת לו, אתה יודע שיש עליך פה טענות חמורות מאוד, יש לך עורך דין? הוא אומר לה, אני לא לוקח עורך דין, הכל מאיתו יתברך. לא יודע מה הוא מדבר. אני לא יכולה להתחיל אם אתה... אני מאמין בהשם, זה רק הוא, זה הכל עלילה. אתם עוד תראו. אמר לי, אחרי כמה ימים באו, אמרו להם, הבנו על מה מדובר, תצא, תצא, הכל בסדר. ככה זה הנהגתו של הבורא, הבורא בוחן אותך. צדיק, השם צדיק יבחן. השם בוחן את האדם, צדיק, בעל האמונה שבוחן אותו. המבחן הוא לפעמים שהאדם רואה שהכל הולך הפוך. אבל תזכור, רבותיי, תזכרו, וצריך תמיד לזכור את הדבר הזה, שבתוך ההסתרות, בכל המסווים, בכל ההרפתקאות של החיים שעוברים עלינו,
אנחנו בסך הכל במבחן שהקדוש ברוך הוא רוצה לבדוק אם אנחנו מתאימים לקבל את המדליה, אם אנחנו מתאימים להיקרא בוטחים ומאמינים. והבוטח בהשם, אשרה ואשרה חלקו, אדם שיודע שבסך הכל מי שמסתתר מאחורי כל אותם המסווים זה רק הקדוש ברוך הוא, אז הוא זוכה שהקדוש ברוך הוא מסיר את המסווים, ואז הוא זוכה לחיות חיים של מבט אל השכינה, לראות את חיי האמונה, להרגיש את הבורא שמלווה אותו. ויש לנו כלל, כי לא יבושו ולא יקלמו לנצח כל החוסים בך. בורא עולם מבטיח, מי שמאמין אני לא גורם לו לאכזבה. לכן בפרשת השבוע, אחר הדברים האלה, היה דבר השם אל אברהם, אנוכי מגן לך וכו'. אברהם אומר, איך יועיל לי כל השכרים, אין לי בן. אז השם אומר לו, אני אתן לך בן, קראנו בתחילת השיעור. ואז השם מבטיח לו, לא יירשך זה, אליעזר לא זה שימשיך אותך, כי אם אשר יצא ממאיך. אברהם אבינו שומע את הבשורה, והאמין בהשם, ויחשבה לו צדקה. הוא מאמין בהשם. ושאלנו, הרי ברור שהוא יאמין בהשם, מה השאלה? הרב רבי דוד שטרן ענה, רבותיי היקרים, שההבטחה של השם התקיימה, אבל זה לקח זמן. זה לא לקח מיד. מהזמן שהשם הבטיח לאברהם, עד שנולד לו יצחק, לקחו כמה עשרות שנים. ולחיות כל אותם העשרות שנים, כאילו שכבר ההבטחה התממשה, זה הניסיון. אצל שרה אימנו נאמר, שניך יהיה שרה, כולם שווים לטובה. איך אפשר להבין את זה? וכי בזמן שהיא חיכתה לבן, זה אותם שנים טובות ושמחות כשהיה לה את הבן, מגלה לנו התורה, אלו חיי המאמין. המאמין מתפלל, אבל זה לא גורם לו לצער, הוא לא מרגיש עוגמת נפש, הוא לא מרגיש חס ושלום חוסר שמחה, הוא מלא באמונה ותקווה. בעזרת השם פעם נדבר על דוד, אדוננו המלך דוד, רבותיי היקרים. כשדוד המלך זכה להיקרא בתחנה דמלכה, השם אוהב אותו באהבה עצומה ונפלאה. ולמה? כי דוד המלך חי את כל חייו באמונה, ואני בחסדך בטחתי. ובגלל זה יגה ליבי בישועתך. אם אדם חי באמונה, בוא בטח ליבי. כיוון שאתה בוטח בהשם, לכן מה? ישמח ליבנו. אם אדם בוטח בהשם, צריך, על כן ישמח ליבנו. כי בשם קודשו בטחנו. אם אתה רואה אדם, פתאום פנים נפולות, מה יש לך? לא, יהיה בסדר, יש לי ביטחון שיהיה בסדר. אין לך ביטחון אתה. למה? כי אם היה לך ביטחון, היית צריך להיות שמח. כך אומר דוד, בוא בטח ליבי, כי בוא ישמח ליבנו. כי בשם קודשו בטחנו. אם אתה יש לך ביטחון, אתה צריך להיות בשמחה. אצל אברהם אבינו הייתה שמחה. שעיניך יהיה שרה. וימות אברהם זקן לשבע. מה? כל ימיו הרגיש שובע, הרגיש סיפוק, הרגיש שמחה. איך אפשר להסביר את זה? אבל היה זמנים שלקחו לך את אשתך, הזמנים שהיה רעב לך מה לאכול, הימים שהיית בדרך למצרים כי לא מצאת מה לקנות בארץ ישראל, בארץ כנען. אבל אצל אברהם אבינו לא היה הבדל. הרגשת הביטחון והשמחה הייתה תמידית. על זה זכה אברהם. אברהם אוהבי נקרא, כי מצאת לבבו נאמן לפניך. ואת הכוחות האלו, רבותי היקרים, אברהם אבינו נטע בכל אחד ואחד מאיתנו. לכן בבוקר אנחנו אומרים בקורבנות, אבל אנחנו עמך, בעיני ידידיך, בעיני אברהם אוהביך, שנשבעת לו בהר המוריה. אנחנו הבנים של אברהם. את הכוחות האלו להאמין בהשם גם בהסתרות. את הכוחות האלה להאמין בהשם גם כשהכל נראה הפוך. אברהם נטע בתוכנו. אם נאמין בזה, אנחנו נמצא את הכוחות האלו. ואם אנחנו נפעל בהתאם ונשאר נאמנים באמונה איתנה כצור החלמיש, וכפי שאברהם היה כחומה בצורה, נזכה שגם אותנו הקדוש ברוך הוא יעשה אבן ומגדל שממנו יוציא גם טירת כסף. בנים ובני בנים, צדיקים, הולכים בדרך התורה וחיים בחיי אמונה. והתקיים בנו ברוך הגבר אשר יפתח בהשם, והיה השם מבטחו, והיה כעת שתול על פלגי מים, ועל מובל ישלח שרשיו, ויהיה לנו אך טובה וברכה וישועה כל הימים. אמן כן יהי רצון.